עכשיו אנחנו, מה שאנחנו עושות, אנחנו עולות לאוטובוס, נוסעות לעמיקם. עמיקם לילדים, אני אומרת, גר שם איש שקוראים לו גלנט, והוא אחראי לזה שיהיה דירות לכל האימהות פה, ואנחנו הולכים לעשות הפגנה ולהגיד לו את זה, שלא יתבלבל. התכנסנו כאן היום לפעולת מחאה, מכיוון שאנחנו לא רואים את ההבטחות של גלנט קורות. עברו החגים, אף אחד בעצם הנאבקות שלנו לא קיבלה מפתח לדירה, הצעה לדירה. יש כאן נשים שממתינות 17 שנה, 13 שנה, אימהות לנכים מוגבלים, שמן הסתם הם לא צריכים לעמוד בתור, ועד מתי בעצם ימתינו? עד שהילדים יגדלו ויגמר הזכאות? אנחנו פשוט דורשות עכשיו ומיד פתרון לאותם ממתינות שנים בתור. שש פעמים עברתי דירה. וכבר נמאס לי לטרטר את הילדים שלי ממקום למקום. עייפתי. אין כבר כוח. אני רוצה כבר בית נורמלי לילדים שלי. שלא יצטרך לפחד שיפנו אותנו. שיהיה לי מקום להגיד לילדים שלי, זה הבית שלכם. מפה אתם לא יוצאים. כמעט כל ילד פה שני הוא זקוק לטיפול רגשי. ולמה? כי הקרקע לא יציבה. תתאר לך מה זה, יש פה נשים שעוברות כל חצי שנה דירה. זה לא ייתכן דבר כזה. אם לא מסתכלים עלינו, לפחות תסתכלו על הדור הזה של הילדים שגודלים, רוצים שיצא משהו מהם, לא? אני באתי להגיד לכם שאין לי בעיה, אתם יכולים להיות כאן באזור. אל תעברו על החוק. בטח, בטח לא להשיג גבול. אני יכול לאפשר לכם להיות במקום ציבורי. אתם יכולים להפגין את המחאה, להעביר מסרים, מה שאתם רוצים. שיהיה חג שמח עוד פעם, ואני באמת, אנחנו איתכם. איתכם, ואני רוצה באמת שתגיעו לפתרון. אנחנו דורשות דיור ציבורי! אנחנו דורשות דיור ציבורי! ילד בלי בית, בושה למדינה! ילד בלי בית, בושה למדינה! אישה בלי בית, בושה למדינה! אני מחכה לדירה ציבורית! איפה היא? שהוא יעמד בלי ויגיד שלא מגיע לך! וזה היה שיקום שאחראי על יבגל דיור ציבורי גר בבית שחלק מזה שייך למדינה, כרגע זה שלו, אבל הוא לא בונה בתים למי שאין! הסיוע בשכר דירה זה רבע מהשכירות, ושבסוף לא נשאר לנו לא לארנונה, לא לחשמל, ובטח לא לארטיק בקיץ. זה לא יכול להיות שככה אנשים צריכים לחיות. אני ממש מבקשת למסור את המכתבים האלה. אבל עשינו לו בקבע. אני יכולה לוודא שזה מגיע? הנה, המאבטח. מי אתה? יוני. יוני, נעים מאוד, אני ענת. אני מפקידה את זה בידך, אין לנו עוד אופק של זה. למרות שאם נצטרך לכתוב עוד ועוד ועוד, ונבוא שוב ושוב ושוב, אבל זה צריך לעבור. תודה רבה, זה חשוב, הבקשות שלנו פה. הבן אדם שהבטיח לנו שהוא יאכלס את כולם עד החגים. בינתיים לא ראינו שום דבר, אנחנו רוצות בית. נמאס לנו לחכות 17 שנה. נמאס לילדים שלנו נכים, נכים מוגבלים, בלי קורת גג. לא אכפת לי גלן, עד שלא נעשה מלחמה לא יעבו כלום. הוא עכשיו משווה. אני גרה בתל אביב, נאלצתי לעבור כי הבן שלי מטופל בבית חולים איכילוב, בלי בית חולים איכילוב הוא לא ישרוד, הוא עבר אינסוף החייאות ומה שלא רוצים. הוא מחכה לכיסא גלגלים ועוד כמה, עוד שלושה חודשים נגמר החוזה, אין לנו לאן ללכת. הגיע הזמן שיהיה פה שינוי, ואם לא לנו, אז לפחות לילדים שלנו. אישה!